אז בזמן המצומצם רק כמה מילים בודדות על הנושא של אוטיזם, הספקטרום של אוטיזם. יש לו רקע גנטי חזק מאוד, בעיקר במשפחות שהן מולטיפלקס, יותר מצאצא אחד חולה, עם מרכיב סביבתי, כמו שרשום כאן, אפיגנטי וסביבתי, חצי חץ חסר כאן, אבל יש יחסי גומלין בין שני הפאזות האלה של השפעה סביבתית והשפעה אפיגנטית של גנים שמבקרים ביטוי של גנים אחרים. לעומת זאת, במשפחות שהן סימפלקס, חולה אחד בלבד בכל המשפחה, המרכיב הסביבתי הרבה יותר חזק, המרכיב הגנטי יותר מצומצם, וגם כך, כשמדובר על מרכיב גנטי, זה לא גן אחד בודד, אלא מערך של גנים שנותן רגישות, וההנחה היא שהגורמים הסביבתיים והאפיגנטיים הם משמעותיים מאוד בדחיפה של ילד עם, או משפחה, במשפחה עם נטייה כזאת לסימפטום מלא. ואנחנו בחרנו להתמקד במעגל חומצה פולית מתיונין, בוודאי מוכר לרבים מכם, שאחראי למעשה על ייצור של קבוצות מתיל שאחראיות על רגולציה של גנים על ידי מתילציה. כאשר הגנים שמסומנים כאן באפור הם גנים שזוהו שכאשר האימא הומוזיגוטית למוטציה או פולימורפיזם בגן הזה שמוריד פעילות של האנזים, או בחלק מהמקרים הצאצאים, יש הגדלה של הסיכון לדחיפה לכיוון אוטיזם, והרבה עבודות משנים רבות יותר של מחקר מדברות גם על ההקשר לסכיזופרניה של כמה מהגנים האלה כמו MTHFR, הקומט, ה-MTR וכך הלאה. אז בהתאם השרת המחקר שלנו שההשפעה של פולימורפיזם בגן MTHFR ממקור אמאי, זאת אומרת הסביבה התוך רחמית שהעובר גדל בה או עצמי בילוד, ניתנים לתיקון על ידי תזונה מותאמת, ויש רמזים ראשונים בעבודות אפידמיולוגיות שהסתכלו על הפרקציה של נשים שלקחו חומצה פולית ותוספת של ויטמינים מקבוצת B. והחלק השני של השרת המחקר, ההתפתחות מיטבית תושג על ידי התאמת התוספים לג'נוטייפ האמאי והעוברי, למין הילוד ושמירה על הרציפות. וכאן זה נתחבר קצת למה שנאמר קודם לגבי האם לטפל באנמים או לטפל באלה שסופישנט או לטפל גלובל, אנחנו מכוונים לנתח שהוא דפישנט ורוצים לבדוק האם באמת שם ניתן להתערב בצורה יעילה. מטרות המחקר בהתאם, למנוע פנוטיפ התנהגותי בצאצאים על ידי תזונה מותאמת ג'נוטייפ, מבוקרת בשלבי התפתחות שונים. אנחנו נבצע את המחקר בעכברים בעלי חסר ל-MTHFR שצברנו עליהם הרבה מאוד ידע בשנים האחרונות, וננסה לתקן את הפנוטיפ ההתנהגותי. התוספים מתוכננים להינתן או בפרה-הריון הריון ולראות האם אנחנו מתקנים את הסביבה התוך רחמית, האם זה מספיק, או האם אנחנו, נודע לנו על הדפישנסיז רק לאחר שהילד נולד, האם ניתן על ידי טיפול או תזונה מהרגע שהוא נולד לעשות שיפור. ואנחנו רוצים בהתאם להסתכל לאחר הפנוטיפ ההתנהגותי והפידבק עליו, האם גנים שמזוהים בהקשר של אוטיזם אכן יעברו שינוי ברגולציה בהתאם להינתן התוספים. כשמדובר למעשה בעיקר על גנים שמזוהים בפעילות סינפסה אקסיטטורית, יש שם קומפלקס של הרבה מאוד גנים שיש להם הקשר חזק מאוד לטווח של התסמונות של אוטיזם. אז זה בחמש דקות שהוקצבו, והחבר'ה שעשו את העבודה לאורך השנים, אופיר ותמר, כאן מהראשונים בכיווני מחקר, אינטראקציה בין MTHFR ותרופות אנטי-אפילפטיות, יחד עם אלינור שהצטרפה, אלינור, אוסנת וחווי, השפעה של רקע גנטי אמאי, על הצאצאים, בעיקר בהיבטים מולקולריים חווי, ואינה, בדיקות מטילציה של גנים חשודים, נועה, אינטראקציה של MTHFR עם סטרס, וראשונה חביבה בכל ההקשר הזה, דליה גלרון מהמכון הגנטי בסורוקה, ששותפה לרעיון ולדרך מתחילתו. ואני מודה לקרן מטרנה שתאפשר לנו להמשיך להתעמק בנושא.